אתם צופים בתשאל את טל. תשאל את טל. היום בתשאל את טל, שאלתו של תומר פישמן, בר מלפפון, מי המציא את הזמן? מי שהמציא את הזמן היה דודו טופז, בחור צעיר ומבטיח, שהתחביב שלו היה לזרוק כדורי שוקולד לפה של שמנות. יום אחד שהוא זרק כדור לפה של שמנה, הוא פתאום קלט שכל כדור מייצג שנייה. ואז, ככה, הוא המציא את הזמן. הרעיונות פשוט התחילו להציף אותו, והוא קלט שזמן שווה כסף. והוא אמר, איפה שיש כסף, יש אוויר. ואיפה שיש אוויר, יהיה זמן אוויר. מהר מאוד הייתה לו תוכנית בטלוויזיה משלו. הוא שחה מאוד מהר בים של ציצים ושל פוט. הרייטינג התחיל להגיע מאוד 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 גבוה. ויום אחד דודו אמר, היי, היום בתוכנית שלי, חברים יקרים, הולכים להיות חייזרים. איך שהוא אמר את זה, כל עם ישראל פשוט העביר מיד לראות את דודו טופז והסתכל בשמי הערב הריקים. כולם חיכו שעות ולפתע הגיע חייזר לאולפן של דודו. החייזר הוריד פתאום מסכה והתגלה כציפי שביט, קומיקאית, שהייתה בעצם חברה של דודו, והקהל קלט את התרמית, התאכזב והרייטינג התחיל לרדת מאוד מאוד מהר. האנשים בטלוויזיה לקחו לו את הזמן אוויר, דודו ישב בבית בוכה ועצוב, ואמר כל הזמן, אין לי זמן, אין לי זמן, כי לא היה לו טכנית זמן אוויר. הוא התחיל להשתגע בבית, ואז הוא לקח את כל הכסף שהוא הרוויח מהטלוויזיה ושילם לבריונים, להרביץ לאנשים שהוא כעס עליהם, שהוא החליט שהם הרסו לו את הקריירה. כמובן שאחרי שאתה עושה כזה מעשה, אתה יושב בכלא, כי אין מה לעשות, זה לא לעניין. וגם הסוף בכלא לא מדהים. בכל מקרה, הסיפור הזה בעצם בא להראות לכם שכסף זה כוח. כוח זה מסוכן והוא מוביל אותך למקומות קשים מאוד. אבל הסיפור הזה אני חושב על דודו צריך להראות לכם משהו יותר חשוב. שזה לא משנה מה עשית בסוף. זה מה שעשית בזמן שחיית. זה מה שחשוב בעצם. לא, עזבו את הסוף. הסוף לא חשוב. ההטרדות המיניות יותר, הדברים לזרוק כדורי שוקולד לפה של שמנה, הדברים הבאמת איכותיים. ככה אני רוצה שנזכור את דודו במה שהוא עשה שהוא היה בחיים. תודה רבה.